אוקיי, וזהו, אנחנו פה באמצע תורה ד', דף ד' עמוד ב', היינו פה באמצע, אז אנחנו נתחיל מההתחלה שם למעלה. אפילו משה לא ידע, כן, אתם רואים את זה? אתם רואים את זה בהתחלה שם? דף ד' עמוד ב', דף ד' עמוד ב'. בהתחלה, לא, עמוד ב' זה שם. זה נקרא תמיד עמוד ב'. זה ד', עמוד ב', הכוונה פה. אפילו משה לא ידע, כי נתבטא לגבי אינסוף. הוא אומר מקודם, אני אתחיל מההתחלה פה, רק אני רוצה לגמור כבר פעם את זה, כי אנחנו לומדים את זה כבר כמה חודשים. וזה בכל פעם אומר פה שבא אצל תלמיד חכם, אוקיי. אומר בסוף שמה, וזה מול בית פה, וזה ולא ידע איש את קבורתו, שאף אחד לא יודע איפה הקבע של משה רבנו, זה מן השמיים השבוע היה היורצייט של משה רבנו, זין אדר, וכל ולא ידע איש את קבורתו, אומר אפילו משה לא ידע, משה רבנו בעצמו גם לא יודע. כמו שכתוב בחז"ל, וכל אדם לא יהיה בו אל מועד, ומתי שמבוא וצאתו, מתי שהכהן הגדול נכנס בקודש הקודשים יום כיפור, כל אחד אסור לו להיות שם. שואל הזוהר הקדוש, הזוהר, אני חושב שזה הזוהר הקדוש, מה זה בכל אדם, והכהן הגדול הוא לא אדם? אומר הזוהר הקדוש, הוא לא בן אדם. אז כתוב, הוא, לא בן, הוא מגיע לבן אדם לדרגה, הוא מגיע ביום כיפור בקודש הקודשים לדרגה שהוא מלאך. הוא כבר לא בן אדם. נזכר את הסיפור הזה של ספרתי פעם, שאחד שתה וודקה, ואחרי זה הוא שתה עוד כוס וודקה. אומרים לו, שתית כבר. אבל אני שתיתי, נהייתי בן אדם אחר. הבן אדם אחר עדיין לא שתה. אחרי זה עוד כוס ועוד כוס, כי זה בן אדם אחר, והבן אדם אחר לא שתה. מתי הוא גומר לשתות? מתי שהוא כבר לא בן אדם. אז היה, אמר איזה מישהו, הרב שלי מלאך. אמר השני, מלאך אני לא יודע, מה שבטוח שבן אדם הוא לא. אז בכל מקרה, שכתוב פה ולא ידע איש את קבורתו, אומר אפילו משה רבנו לא ידע. הוא בא להתפשטות, מתי שהוא נפטר, הגיע לכזה, כמה שהוא עבד כל הזמן על העניין של הביטול, זה הנקודה של משה רבנו, והאיש משה ענב מאוד, היו עוד צדיקים. הנועם אלמלך מביא, שהיה, היו אומר שמה, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח עם העבודה קשה. אומר, למה לא שמעו אל משה? מקוצר רוח, היו כאלה שהיה להם נשמות קטנות, רוחות, מקוצר רוח, נשמות קטנות, ולא יכלו לקבל את האור הזה. אבל היו כאלה הפוך, עבודה קשה, אומר, עבודת השם קשה. היו אנשים עובדי השם, אמרו, אנחנו, מי זה משה רבנו שיגיד לנו מה לעשות? הוא הגואל צדק? אנחנו עשינו סיגופים ולמדנו תורה. היו במצרים גם כן אנשים גדולים, משבט לוי והכל, כמו שקורח ועדתו, שהם היו באמת אנשים גדולים. זה הקורח הזה לא היה אדם פשוט בכלל, היה רחוק מפשוט. היה קודש קודשים, היה חסר לו את הביטול. והוא חשב עוד כאלה, משה רבנו ישב שם, היה המלך כוש שם 40 שנה, וכתוב בדברי הימים, היה לו אישה כושית מתי שהיה המלך כוש, והם חשבו שהיה איזה קשר, זה מה שכתוב שחשדו באשת איש. למעשה כתוב שלא היה לו שום קשר איתה, עד שהיא גילתה את זה, כל הסיפור, אחרי זה במדיין, הוא בא לספר לנו, אנחנו ישבנו פה במצרים והכל. אבל הם לא ידעו, אצל הקדוש ברוך הוא לא מרגש, זה הכל חשוב כמה שאתה לומד והכל, אבל לא זה הנקודה, כמה אתה בטל. כמה אתה, אבל אם אתה גוותן, עם כל התורה שאתה עושה, אתה אני ואני ואני, זה לא שווה שקל. אבל משה רבנו, הנקודה של משה רבנו, ואיש משה ענב מאוד הוא כלום בכלום, הוא לא יודע מעצמו כלום. וזה, ולדרגה הזו, מתי שנפטר, בהשקף תדרה, במתי שנפטר, ברגע האחרון, הוא כל הזמן התקדם בנקודה הזו. מתי שנפטר, הגיע לשיא של הביטול, ואז הוא כבר לא יכול להיות פה בעולם הזה יותר, כי הוא כבר בטל במציאות ממש. אפילו, ולא ידע איש את קבורתו, אפילו משה לא ידע, כי נתבטא לגבי אינסוף, וכל זה היה במותו. אבל בוודאי אומר רבי נחמן, גם בחייו היה לו התפשטות הגשמיות, והיה מדבק את עצמו באור אינסוף.
אבל ההתפשטות היה בבחינת בחיות רצו ושוב, כי הקדוש ברוך רוצה בעבודתנו, כמו שכתוב, והבית התהילה מגושי עפר מקוצי חומר. אומר, מה הוא אומר? גם בחיים חיותו היה לביטול, אבל לא ביטול בדרגה כזו. כשאתה מגיע כבר לביטול כזה, אתה כבר לא יכול לעשות כלום, אתה כבר בטל לגמרי, אתה מת בקלות הנפש, כי אין לך כבר שום ישות בכלל, אז אין לך כבר, זה לחיות. אז כשאדם חי, אפילו שמגיע לביטול, אבל הוא מגיע לאיזושהי דרגה של ביטול, אבל הוא צריך ללכת רוורס. כל הזמן בחיות רצו ושוב. למה? כדי שישאר בחיים. וזו הדרגה של הצדיקים, שיכולים מרוב נעימות שמגיעים, רוצים לבטל לגמרי לאור אינסוף. אבל הוא תמיד עושה רוורס. למה? כדי שישאר בחיים, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנחיה. ויש הרבה סיפורים על צדיקים, רב מיכאל מזלוטש וכו', שפשוט מתו מקלות הנפש. הרגישו כזה אור שפשוט נמשכו אחרי האור. והיו צדיקים, רב מיכאל מזלוטש, היה בזמן האחרון, בכל סעודה שלישית רבא דרבין, שזה הזמן הכי גדול, העת הכי רצון, רבא דרבין, היה מסתובב בבית, בדבקות, ופשוט פחדו שלא ימות באמצע. והיה אומר תמיד את הזוהר הקדוש, באי רצון נפטר משה רבנו, כך כתוב בזוהר הקדוש, משה רבנו נפטר גם כן ברבא דרבין בסעודה שלישית, באי רצון, באור הזה של סעודה שלישית, משה רבנו נפטר. משה רבנו דוד המלך, והיה אומר את המילים האלה, וידעו שצריך לשמור עליו, עד של כל הישועות. לא, אני צריך... כי זה, יש שם הכיסאות. יש פה כיסאות. והיה אומר כל הזמן, אנחנו מזלוטשב הזה, והיו שומרים עליו להוריד אותו מהדביקות שלא זה. הצדיקים, עד שפעם אחת, אף אחד לא היה שם, ואז הוא פתאום מת. זה היה, רב מיכאל מזלוטשב ככה, זה היה פתאום מת, כי לא היה מי שיוריד אותו. יש הרבה סיפורים מצדיקים שמתו מקלות הנפש. אני ראיתי את זה ב... מלאכים כבני אדם על הרב קוק גם כן, שסיפר את זה רבי יעקבי שחרלאפ, שהיה פעם אחת, הוא אומר בדרך כלל הרב קוק הוא לא היה מדבר לפני התפילה. הרבה חסידים לא היו מדברים לפני התפילה, ופעם אחת הוא נכנס אליו לפני התפילה, והרב קוק התחיל לדבר איתו על שטויות של עצים וזה, כל מיני סתם דברים, והוא מאוד התפלא. אז הוא שאל אותו, הוא לא שאל אותו בשעת מעשה, ולאחר התפילה, הוא שאל אותו מה קרה היום לרב שדיבר לפני התפילה, סתם לאחור הדברים סתם. אמר שהתבונן בגדולת הבורא, והרגיש איזה אור, והרגיש שהוא הולך למות פשוט. זה היה חייב לרדת קצת, אז הוא התחיל לדבר על איזה דברים סתם. אצל תלמידי אבל שם טוב זה היה הרבה. אז זה העניין שהחיות רצו ושוב, הוא מגיע לאיזה אור, הוא יכול למות מזה פשוט. ואז הוא צריך... יש סיפורים מצדיקים, לאחז משהו. יש סיפורים של צדיקים שהיה פתאום, היו אומרים דברי תורה בהתלהבות, בדביקות, ופתאום, והיו כל הזמן מחזיקים בכוס, כדי שיהיה לו אחיזה וגשמיות, כדי שלא ילך פתאום. או היו אפילו צדיקים לפעמים, שהיה צריך אפילו דווקא להסתכל על איזה דבר תמה, כמו איזה חתול או משהו, בשביל שירד קצת, בשביל להוריד אותו. צדיקים, יש הרבה בדיחות, יש הרבה סיפורים על זה. בכל מקרה, אבל מתי שמגיע הזמן שהוא הולך למות, אז הקדוש ברוך הוא לא נותן שיוריד אותו. אז הוא מרגיש פתאום כזה אור, הוא נמשך אחרי האור והולך. כי הצדיק לא הולך על ידי מלאך המוות. הקדוש ברוך הוא לוקח את נשמתו, על ידי שמאיר לו אור גדול. אבל התפשטות, כל הזמן היה בחיות רצו ושוב, כי הקדוש ברוך הוא רוצה בעבודתנו, הוא רוצה שנחיה, כמו שכתוב, והבית התהילה מגושי עפר מקוצי חומר, ובשביל זה צריך שלא יישאר כן. אבל מתי שמגיע הזמן, אלא עד עד שיבוא הקדוש ברוך הוא בעצמו, לא המלאך המוות, ויטול נשמתו, אז זה נגמר הסיפור. וזה שאנו רואים, אתה רוצה להסתכל בפנים? וזה שאנו רואים שנתלהב, שלפעמים נתלהב אדם בתוך התפילה, ואומר כמה תיבות בהתלהבות גדול. הרי אהבת השם מוכין, המגיד ממזריץ' שאומר, אוהבם נדבה. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. יראת שמיים, גם כן העירה החיצונית, אנחנו יכולים לעשות את זה. אבל העירה הפנימית, כמו שהתניה מדבר על זה, רגשות הלב, זה לא אדם עושה את זה. כל התניה בנוי על זה, והרבה ספרים מדברים על זה,
כי קרוב אליך הדבר, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, זה רק מחשבה, דיבור, מעשה, תלוי בבחירת האדם. אבל הרגשות לא תלוי בבחירת האדם. השם נותן את זה. יכול להיות אדם הכי ירא שמיים, ויש לו פתאום הצעות של יצר הרע לדברים הכי גרועים. זה כל התניא, מה זה רשע, בינוני, מה זה בינוני וצדיק. הצדיק כבר אין לו, הצדיק כבר אין לו דברים כאלה. אבל יכול להיות אדם מירי שמיים, שעדיין העץ הרע יכול להעיז ולהציע לו דברים אחרים. אבל השאלה, הצדיק היה לו את זה לפני זה? כן, בטוח שהיה לו את זה. כולם היו... כולם היו, בטח, מי שחושב שלא הוא סתם משוגע, בטח שכן. למה הוא צדיק? זה יש הסיפור של תפארת ישראל, שאני מספר את זה תמיד, אתה מכיר את הסיפור. סיפור הידוע. אולי הוא נולד צדיק מראש. לא, אין כזה דבר, אין כזה יש. דבר. לא, אין. כל הספרים אומרים שאין. אז אני אגיד לך מה. לפעמים יהיה לך סיפורים כאלה, הרי אתה לא יכול לדעת אף פעם. אתה לא אף פעם לא יכול לדעת מה יש. לא, יש כאלה ש... לא, יש. יש כאלה, אני אגיד לך. יש כאלה שלא מביאים את עצמם בכלל לידי... הספרים אומרים שאין ואין ואין. כל הספרים מדברים על זה, וכולם אומרים שאין מצב כזה. אלה שלא, שיש להם שבעת העיניים. אז הם לא, הם בכלל לא מגיעים למעצים האלה. בסדר, אבל זה לא מה שאין לו יצר. זה לא מה שאין לו יצר. זה לא אומר שאין לו יצר. תשמע, יש סיפור. תשמע סיפור ואתה תבין את הכל. אבל אני כן אגיע לנקודה שיש לי פעמים דבר, אבל אני אסביר לך מה זה. יש לי פעמים ואני אסביר לך מה זה. בעיקרון אין. עיקרון אין, כי כל הגדול מחברו יצרו גדול למנו. כתוב, אתה יודע מה כתוב באזור הקדוש? עשיו הרשע היה לו נשמה יותר מיעקב אבינו. אם היה זוכר, היה עובר את יעקב אבינו. אבל כל הגדול מחברו יצרו גדול למנו, ובאמת לא יכל, והוא נפל. עכשיו כך, תשמע, יש הסיפור הידוע של תפארת ישראל על המשניות. לא יודעים מאיפה הוא לוקח את זה, היה ביקורת בזמנו על זה, אבל זה נכנס, וכולם מבינים שזה נכון. אבל הוא, זה הסיפור הולך ככה. עכשיו סיפרתי זה בבני עקיבא בליל שבת. הסיפור הולך ככה, שהיה בתקופה של משה רבנו, היה איזה מישהו, איזה מלך, לא יודע איפה, כך הוא מביא סיפור, שהוא הבין, היה מלך חכם, הבין בחוכמת הפרצוף. והוא שמע, הרי בתקשורת כל העולם דיבר על משה רבנו הזה, שהוא עושה מופתים וזה ממש. למען האמת, הוא לא התחיל עם המופתים פה, הוא עוד עשה לפני זה. כמו שאנחנו רואים שבלק פנה לזקני מדיין. למה הוא פנה לזקני מדיין? כי הם שמעו שמשה רבנו גדל במדיין, אז רצו לבדוק במדיין מה הכוח של משה רבנו. ואמרו להם שאין כוחו אלא בפיו. זאת אומרת, כבר במדיין הכירו את זה. ובמדרש כבר כתוב שעוד בקוש, שהיה 40 שנה בקוש, איך הוא נהיה מלך קוש? הוא עשה מופתים גדולים, וזה... יש שם מקום לדברים, יש שם מקום לדברים מה שכתוב במדרש. כן, הוא היה ידוע בזה. עכשיו, אז המלך הזה רצה להבין, הוא רצה תמונה של משה רבנו הזה, כדי להתבונן בפרצוף שלו, מה הכוח שלו. בקיצור, הוא שלח איזה, המלך שלח איזה מישהו, צייר. לצייר אותו. ובקיצור, הצייר הגיע וצייר אותו והביא את זה בחזרה למלך. המלך אומר לו, אתה שקרן. זה לא תמונה של משה רבנו. איך יכול להיות? הוא אומר לו, זה קש משה רבנו. הוא אומר, אני הרי מבין בחוכמת הפרצוף. הוא נראה לי האדם הכי מושחת שיש. אתה יודע מה זה הכי מושחת שיש? הכי מושחת שיש. אומר, סליחה, זה משה רבנו. אומר, אוקיי, בסדר, אני אלך בעצמי לבדוק. אם זה לא משה רבנו, דמך בראשך. אומר לו, בכיף, אין שום דבר. אתה רוצה לבדוק, תלך לבדוק. המלך, זה אני אומר בתוספת קצת, בשביל הקטע קצת, זה לא כתוב שם ככה. אומר, המלך דיבר עם המזכיר שלו, תזמין פגישה אצל משה רבנו, אני רוצה ללכת לבדוק, אני רוצה ללכת להכיר אותו. המזכיר הרים טלפון למדבר שם, ומרים את הטלפון יהושע, המזכיר של משה רבנו, ואומר, המלך פלוני ופלוני, הוא רוצה לבוא להכיר את הרב שלכם, זה. אז הוא אומר לו, תשמע, אז הוא בודק ביומן, מתי אפשר?
בשנה שנתיים הקרובים זה כבר הכל תפוס, אבל עשה את זה, זה סתם, זה הוספות שלי. אז עשה את זה ככה, והוא אחרי שזה, הוא מגיע, פתאום המדבר, רואים איזה מטוס יורד משם, כולו מסתכלים, הילדים, מגיע, המלך מגיע, לא יודע איזה מלך זה היה. הוא בא להכיר את משה רבנו, נכנס למשה רבנו, משה רבנו, והוא מסתכל, זה זה, זה זה. אז הוא שואל את משה רבנו, זה לא נעים לי לשאול אותך דבר כזה, כבוד הרב, אבל אני מבין בחוכמת הפרצוף, לפי, זה השם ישמור, אתה נראה אדם הכי מושחת שיש, ואיך זכית על הדברים האלה? אומר לו משה רבנו, לכן זכיתי, כי נולדתי עם תכונות הכי רעות שיש, ועבדתי על עצמי, ולכן זכיתי. זה הסיפור, כל חכמי המוסר מביאים את זה, שאין פרוטקציה. הצדיקים לא נולדו ככה. ועד הרב, נולדו בתכונות יותר מושחתות מאנשים רגילים. ולכן מי שהבעיה לו, ועבדו על עצמם, ולכן זכו. אבל מה שאני כן אגיד משהו, הוא צודק שלפעמים רואים כאלה שבאמת לא ראו עליהם שהיה להם איזו עבודה, נולדו והכל נוסע ככה אוטומטי. יש דבר כזה, אבל אני אגיד לך מה זה. היום זה גלגולים. יש כאלה, הוא כבר היה לו עבודה, אבל לא בגלגול הזה. בגלגולים קודמים היה לו עבודה קשה עם היצר. אלו מלחמות עם היצרה שרצה לתפוס אותו ולהוריד אותו. היו אנשים גדולים שנפלו, שבתי צבי היה אדם גדול מאוד. קודש קודשים, מי שלוקים קדוש ונורא. וכל הגדול מחברו יצרו גדול למנו, עד שנפל לשאול תחתית השם ישמור. גם הוא היה גדול, זה שלמד עם זה על החמור בשבת. איך קוראים? אלישה ונוביה? אותו, כן? נסוס. נו, נסוס. נכון. אין גלגול קודם של האדמור הזקן. מי? של האדמור הזקן. מה זאת אומרת? האדמור הזקן יצא לעולם והתחיל פשוט. נשמע חדש, אוקיי, אני לא רוצה להיכנס. למעשה תכלס הדברים, אלה שלא היה להם עבודה, וזה אוטומטי הגיע להם עבודת השם שלהם, זה הגיע להם בקלות, זה אלה שכבר עשו את העבודה בגלגול קודם. ופה באו בשביל העולם. היו הרבה צדיקים שבאו לא בשביל עצמם, באו בשביל העולם. אלה, מכאלה צדיקים, באמת היו כאלה שכבר זה נסע אוטומטי. מכיוון שהיה להם את עבודה בגלגול קודם. אבל אין כזה דבר שאף פעם אין עבודה. אין כזה דבר. כל צדיק וצדיק באיזשהו גלגול, היה לו עבודת השם קשה. קשה ממש. בכל מקרה, אז אומר פה, הרי הקדוש ברוך הוא מאיר. כל העניין של האהבה, השם נותן את המוחין. ולכן, כך אומר המגיד במזריט, שהוא אוהבם נדבה, אהבת השם נותן השם. כי מחשבה, דיבור, מעשה תלוי באדם, אבל רגשות תלוי בשם. הוא נותן לפעמים מוחין דגדלות, ולפעמים מוחין דקטנות. אז עכשיו הוא אומר, לפעמים אדם מרגיש שזה באמצע התפילה פתאום אורות. זה השם נתן לו את זה. וזה שאנו רואים שלפעמים נתלהב אדם בתוך התפילה, ואומר כמה תיבות בהתלהבות גדול, זה בחמלת השם עליו שנפתח לו אור אינסוף ועיר לו. לפעמים אדם מרגיש משהו. על זה אומר הרמב"ן, הרבי מברדיצ'ב שמביא את זה, אם תאירו ואם תאורו את האהבה עד שתחפץ. כשאתה מרגיש את האהבה פתאום, אתה צריך להלביש את זה בחפץ, בכלי, אתה צריך ליישם את זה. ישר שאתה מרגיש את האור, אם אתה לא מתרגם את זה לכלל מעשה, אז אחרי זה כמו שהגיע, ככה זה הולך, בדיל ויעבור. החוכמה, מתי שאתה מרגיש התלהבות, לתרגם את זה למעשה, ישר תתחיל לעשות משהו. ועל זה אמרתי גם כן מה שכתוב, כתוב במדרש, בשעה שאמרו ישראל נעשה ונשמע, מיד אמר הקדוש ברוך הוא ויקחו לי תרומה. כי ישר שהרגישו את האור של נעשה ונשמע, אמר הקדוש ברוך הוא עד שתחפץ, תעשו איזה משהו כלי, איפה ושכמתי בתוכם שיש שם השראת השכינה. תעשה בית הכנסת, בית מקדש, ותבואו ללמוד, להתפלל, להקריב קורבנות, תעשו איזה חפץ משהו. וזה העניין, שזה בחמלת השם עליו, כי באמת דיברנו על זה הרבה פעמים, כי מה זה העניין הזה, שהאנשים, זה הקושיית התוספות והמדרש,
שאיך זה שאחרי נעשה ונשמע, אחרי האור גדול שנעשה ונשמע, למה היה צריך לכפות עליהם הר כגיגית, כפייה דתית? ודרך אגב, אני מסביר את זה תמיד, אנשים מאוד אוהבים את זה, מה זה האיום הזה? אם לא, פה תהיה קבורתכם. זה לטובתם. אבל בכל זאת יש אנשים שלא רוצים להבין את זה. אז אני מסביר להם ככה, מה זה פה תהיה קבורתכם האיום הזה? מסביר, זה בכלל לא איום. הקדוש ברוך הוא לא הולך להרוג אותם. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמעו חבר'ה, מי שיודע יום השישי, אומר רש"י חז"ל, יום השישי באי הידוע זה שישי בסיוון. בבריאת העולם השם אמר לכל העולם, המלאכים, בעולם הזה, עולם הבא, כל העולמות, תשמעו חבר'ה, כל החיות, הכל. תשמעו חבר'ה, הכל זה תנאי קודם למעשה, זה תלוי בבב סיוון. בב סיוון באיזשהו שלב, עוד איזה 2,000 שנה, שאם עם יהיה איזה עם ישראל, אם הם יוצאו לקבל את התורה, אז זה הכל ממשיך. אם לא, אני מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. הקדוש ברוך הוא אין לו זכות להחזיר את העולם לתוהו ובוהו? זה עולם שלו. הוא לא חייב לאף אחד כלום. הוא יש איזה מטרה. עם ישראל יקבלו את התורה. לא יקבלו, אין לו שום עניין בעולם הזה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר לחבר'ה פה תקבור אתכם, לא אני הורג אתכם. אם אתם לא מקבלים, אין לי יותר אינטרס בעולם הזה. ואז אני מחזיר את העולם לתוהו ובוהו, אוטומטי פה תקבור אתכם. זה לא כאני הורג אתכם. העולם, אין יותר עולם. אוטומטי פה תקבור אתכם. זה לא עניין של איום בכלל. העולם נברא לאיזושהי מטרה. אין המטרה, אין עניין בזה יותר. עכשיו, אז עם ישראל אמרו נעשה ונשמע, אז למה היה צריך לכפות, למה צריך את הכפייה הדתית הזאת? הרי עם ישראל אמרו נעשה ונשמע. יש תירוץ, יש שני תירוצים של תוספות, ואחד מהם כתוב כבר במדרש תנחומא. הנקודה היא, עם ישראל לא אמרו נעשה ונשמע בכוחות עצמם. כי אם היו באמת 400 שנה במצרים, והיה תיקון השלם, אז באמת היו מגיעים בכוחות עצמם כביכול שכבר הגיעו לדרגה שרק רוצים את זה, נעשה ונשמע. ואז זה נשאר, יש לזה קיום. אבל זה לא היה ככה. יצאו לפני הזמן, לא כי זכו אחישנה. כי אומר הרי הקדוש, ולא יכלו להתממם, הם היו במתת שערי תומה, עוד שנייה בנון שערי תומה, שמשם אין דרך חזרה. לכן השם ריחם עלינו, והוציא אותנו לפני הזמן. אז עכשיו, הנעשה ונשמע, זה לא היה בכוחות שלנו, השם העיר עלינו. כשהשם מאיר על מישהו, אז פתאום הוא אומר, נעשה ונשמע. אבל אחרי שנייה, השם לקח את ההערה, אז זה נתגלה הפרצוף שלנו אמיתי. ואז כבר לא רצינו. ואז היה צריך לכפות עלינו. אז עכשיו, זה העניין, כל ההתלהבות שאדם מרגיש, השם מאיר לו. ולכן זה לא קושיה מה שאנשים שואלים. דור דיין, נעשה ונשמע, שמעו את השם, איך פתאום עגל וכל מיני... כי זה לא הם. הם עדיין לא תקנו את עצמם. אתם צריכים להבין, הרי הקדוש מדבר על זה. לא יקנו את כל הניסים האלה שיהיו להם. הם היו הנשמות גבוהות, זה לא קשור, אבל למעשה היה להם... גם אור החיים הקדוש רושם שכאילו עם ישראל זה הערב רב. אוקיי, לא משנה. אבל לא רק הערב רב, אני לא רוצה להיכנס לעניין של ערב רב. אבל עם ישראל בעצמו עדיין היו צריכים הרבה עבודה. הרי הקדוש אומר, אנחנו מסתכלים על סדום במורה, ואיזה רשעים, ודור המבול, דור הפלגה. אומר הרי הקדוש, זה אנחנו. זה אנחנו בכלל. הקול הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, ונפלנו, אנחנו, הגענו למידות לכאלה שפלות של דור המבול, והפלגה, וסדום במורה, עד שהשם ריחם עלינו וזרק אותנו למצרים, תקבלו וקיבלנו כמה מכות שמה, ואז התחלנו קצת להתעורר, והתחלנו קצת הזיכוך, הקור הברזל, הזיכוך הזה, ואז יצאנו. אז עכשיו, אבל מכיוון, אם היינו זוכים להיות במצרים 400 שנה, זה באמת כבר היינו בסדר. אבל אנחנו לא היינו בסדר במצרים גם, ויצאנו לפני זה, השם אוהב אותנו, אפילו שאנחנו דור מבול בפלגה, כי אנחנו המטרה של העולם, זה שהיינו, כי כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, אבל בעצם אנחנו גדולים. אז השם הוציא אותנו, והוציא אותנו, הנעשה ונשמע זה לא אנחנו, זה הקדוש ברוך הוא, השם העיר עלינו. אבל שנייה אחרי זה, אז אחרי מתן תורה, השגות הכי גבוהות, אחרי זה יכול להיות עגל. כי זה לא אתה, השגות זה לא אתה. השם נתן לך, אבל אחרי זה, הרי הוא לא יכול לתת לך מוכין כל הזמן, כי מה החוכמה? אם ייתן לך מוכין כל הזמן, אז השאלה,
אז באופן כזה, מה החוכמה? אז הוא חייב לקחת את המוחין כדי שנעבוד לבד. ואז כל הזמן מתעורר כל מיני בעיות. ולכן אני מסביר תמיד, עכשיו בחודש אדר, זה מאוד מתאים, זה מבוסס על הדברי הקדושת לוי, שמסביר, יש פה קושיה גדולה. כתוב בחז"ל כתוב, מה כתוב שם? שמכאן, אחרי שמספרים על הכפייה הדתית הזאת, של כפה עליהם ער כגיגית, כתוב, מכאן מודה רבה לא ראית. מישהו יבוא אחרי 120, ישאלו אותו, יגיד, אתה כפית עלינו, אנחנו לא רצינו. יהיה תירוץ טוב אחרי 120. אומרת הגמרא, התירוץ היה תקף עד ימי אחשוורוש. היום אין כבר התירוץ הזה. כי עד קיבלוה בימי אחשוורוש מאהבה. אומר רשי, למה בימי אחשוורוש קיבלו? זה אומר רשי, מאהבת הנס. פה נשאלת השאלה. מה זה אהבת הנס? כל אחד יודע שבמצרים היה ניסים פי אלף יותר. מה, איזה ניסים היה בימי אחשוורוש? הכל מלובש בטבע. לאחור הזה היה טבעי. רק אנחנו עושים את החשבון אחד ועוד אחד, רואים שזה השגחה פרטית. אבל זה ניסים כמו יציאת מצרים? זה ניסים, זה בכלל לא מגיע ליציאת מצרים בכלל. אז הניסים החזקים לא עבד עלינו, ואחרי זה עשינו עגל, ועדיין היה צריך לכפות עלינו, והניסים החלשים האלה, זה השגחה פרטית, אבל זה היה כזה, וזה מה, זה מה שתפס אותנו. אז זה מבוסס מה שאני הולך להגיד על דברי הרב מברדיצ'וב. אבל אני אומר את זה בתוספת ביור. הנקודה היא ככה. אני אין לי עניין, אפילו שלומדים כבר תואר דלת של רבי נחמן איזה חודשיים, אין עניין, לא הלכה, כשאני התחלתי היום חשבתי, היום צריך למהר בשביל לגמור. אבל לא צריך לגמור. אנחנו לומדים במה שהשם מאיר, זה סימן שצריך להגיד את זה. ויוצאים במקומות אחרים. מה? ויוצאים במקומות אחרים. זה לא משנה מה לומדים. מפליגים. הפוך, כי צריך מה שרלוונטי, מה שקשור אלינו. עכשיו ככה. העניין הוא ככה פשוט מאוד, שאדם, מרימים את האדם, דיברנו על זה גם שנה שעברה לפני פורים, שמרימים את האדם מעל אטמוספר, אז הוא עכשיו הוא בדרגה מרחף, נבואה ברוך הקודש, אבל הרי זה לא הוא, כמו שאנחנו מדברים, זה לא הוא. אחרי זה שהוא יורד, אז הוא אותו דבר כמו שהיה מקודם. זה מה שהיה אז. הדרגות, אנחנו השגנו אז המדרגות הכי גבוהות. הזוהר הקדוש אומר, דור דיה לא היה ולא יהיה, השגות שהם השיגו, אף אחד לא השיג. אין לנו שום השגה לא במצוות שלהם, ולא בעבירות שלהם, אין לנו שום השגה באנשים האלה. אנחנו לא יודעים מה זה עגל בכלל, מה זה כלום, הזוהר הקדוש, אין לנו שום השגה. אבל מה? מכיוון האנשים האלה, הדרגות היה, הם הגיעו למעלה מהאטמוספר. הרימו אותם למעלה מהאטמוספר, אבל אחרי שירדו, אז הוא יכול להיות לא בסדר, כי הם בעצם עדיין לא תקנו את עצמם. אבל אחרי שנים, כמו שידוע, מצד אחד יש עניין של ירידת הדורות. כתוב בגמרא, אח שרדרה, אנחנו משתמשים תמיד אח שרדרה, אבל רש"י אומר זה בלשון בתמיה. יודעים שיש ירידת הדורות, אבל זה מצד אחד. אבל מצד שני כבר, זה כבר אומרים רבי צדוק וכולי, שזה גם הפוך גם כן. יש מצד אחד ירידת הדורות, אבל מצד שני אנחנו מתקדמים. וזה חייב להיות ככה, כי אחרת המשיח לא יבוא אף פעם. העולם מתקן, הטבע מזדחך, ורואים את זה גם אצל הגויים אפילו להבדיל. כי היום יש דמוקרטיה, לגבינו זה לא בדיוק טוב. אנחנו מבקשים שיהיה לנו משיח ויהיה פה כפייה דתית. אבל לגבי הגויים בטוח שזה טוב. הדיקטטוריה שהיה פעם אצל הגויים, השם ישמור ויציל. אז יש איזשהו זיכוך הטבע. ומכיוון שהטבע נזדחך, אז נתגלה גם כן האור של הטבע, שזה הטכנולוגיה, שזה לא ניסים, זה פשוט מתגלה הפנימיות האור של הטבע, כי הטבע מזדחך. מכיוון שהטבע מזדחך, מתגלים האורות והכוחות שיש בטבע. ולכן אנחנו בעצם מתקדמים. מתקדמים, אנחנו כבר בארץ ישראל, ברוך השם, והטכנולוגיה, כל הדברים רואים, כל הסימנים שזה לא עולם, זה לא אותו עולם מה שהיה פעם, כל הסימנים שכי קרובה ישועתי לבוא, צדקתי להיגלות. ולכן, אמנם, הניסים של ימי אחשוורוש, אמנם זה לא אותם ניסים שהיה ביציאת מצרים, אבל מכיוון שזה בתוך הטבע, מה היה שם? איך אומר החתם סופר? וראית את אחוריי ופעניי לא יראו. אם אתה רוצה לראות פעניי קדימה, אתה לא יכול לראות, אנחנו לא נביאים.
אבל אם תסתכל אחורה, רוורס, תראה אחד ועוד אחד שהכל בשליטה. מה זה כל המגילת אסתר? היה ניסים? לא היה שום ניסים שם. אבל כשאתה רואה אחורה, אתה רואה איך שהכל מחושב. הכל הקדים הקדוש ברוך רפואה קודם למכה, איך שבשתי נהרגה, בשתי ראה, והיא נהרגה, ועשו את אסתר, ולא הבינו למה. אסתר צריכה לשכב במיטה עם אחשוורוש, השם ישמור, אבל ככה יצא כל הישועה. אתה רואה אחד ועוד אחד, ודבר כזה, אפילו שזה ניסים קטנים, אבל הניסים הקטנים האלה, השפעה של זה הרבה יותר חזק. למה? כי אתה מתחיל להפנים שגם עד הטבע הקדוש ברוך הוא שולט ביציאת מצרים, מה אנשים חשבו? נכון, עכשיו ראו ניסים, עכשיו הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, עכשיו. אבל אחרי זה, שהכל חזר עולם כמנהגו נוהג, עכשיו זה הכל לבד. ואם אני רוצה להצליח, אני צריך להתחנף לחיים, אני צריך להתחנף למשה, ליעקב, כי עכשיו זה לא הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אם הוא רוצה, הוא מנהיג ביציאת מצרים, הוא מנהיג, אבל עכשיו עולם כמנהגו נוהג. אבל בפורים הבינו שבעל ניסיך שבכל יום עמנו. כי פורים זה דרך הטבע, הבינו שדרך הטבע גם כן כל שנייה, הכל זה השכחה פרטית. ואז התחילו להבין שבכל שנייה הקדוש ברוך הוא מנהיג. ואם אני צריך להתחנף למישהו, זה רק לקדוש ברוך הוא, כי רק בו תלוי הכל. וזה היציאת מצרים, עם כל ההתגלות הלוקית שהיה פי אלף יותר, לא עשה את זה. כי אחרי שנפלו לאטמוספירה בחזרה, אז זה היה עולם כמנהגו נוהג. אבל פה דווקא שלא היה אותם השגות, לא אותו התגלות, לא אותם ניסים, אבל התחילו להבין שעל ניסיך שבכל יום עמנו. לכן אהבת הנס הזה, זה ההשפעה של זה פי מיליון יותר חזק. ואז כבר קיבלו את התורה מאהבה. כי התחילו להבין שצריך להתחנף רק לקדוש ברוך הוא. ואם ככה, איך מתחנפים אליו? הקדוש ברוך הוא לא צריך את החנופה שלנו. הוא צריך דבר אחד לקיים מה שכתוב בשולחן ערוך. ואז התחילו להבין שזה משתלם פשוט לקיים את השולחן ערוך. זה משתלם, כבר לא מדבר בשביל עולם הבא, בשביל עולם הזה. מי שרוצה חיים טובים בעולם הזה צריך שולחן ערוך. וזה בעצם, אנחנו אומרים את זה כל יום, אנחנו אומרים את זה לשם ייחוד של הנחת תפילין, למה חשוב כל כך לזכור יציאת מצרים? לדעת, כתוב שם הלשון, לדעת והשלוע הכוח בממשלה, בעליונים ובתחתונים לעשות בהם כרצונו. מה זה משנה למי יש הכוח בממשלה? לדעת במי צריך להשקיע. אם זה תלוי ביעקב במשה, צריך להשקיע ביעקב במשה. אבל אם זה תלוי באחד יחיד ומיוחד, צריך להשקיע בו. צריך לחיות טוב איתו. צריך שיהיה לי יחסים טובים איתו. וזה מה, ושם מדברים על יציאת מצרים. נכון. אבל היציאת מצרים גם כן קיבל יותר משמעות אחרי נס פורים. היציאת מצרים שלפני נס פורים לא הבינו את זה. היציאת מצרים קיבל יותר משמעות אחרי הנס פורים. ולכן רואים שהפורים והפסח זה הולך ביחד. זה בחינת הוויה הוא האלוקים. הוויה זה שלא כדרך הטבע זה פסח. אלוקים זה הטבע זה פורים, זה הולך ביחד. ולכן הנס פורים מתי זה קרה? בפסח. הפסח מתי זה מתחיל? 30 יום קודם החג בפורים, לדעת שזה הולך ביחד. השלא כדרך הטבע והטבע זה קלטנו בפורים, זה הולך הכל ביחד. אז קודם באמת היה צריך להיות יציאת מצרים, לדעת בכלל שיש הקדוש ברוך הוא. אבל אחרי הרבה דורות, כל דור זה עוד זיכוך הטבע ועוד זיכוך הטבע, הקדוש ברוך היה יכול לעשות ימי אחשוורוש ישר, אבל העולם לא היה קשור לזה. העולם צריך לעבור זיכוך, וזיכוך. רק אחרי הרבה שנים במאה אחשוורוש, שנכון אז זה התחיל כבר בית שני, שזה ונוחי אסתר אסתיר פנים, בבית שני לא היה התגלות כמה שהיה בבית ראשון, אבל זה עניין, אבל הטבע מתחיל להזדקך. זה נקרא חכם עדיף מנביא. אין כבר נבואה, אבל חכם עדיף מנביא. וזה מה שיש היום. הגאולה גם כן הולכת ככה, שלבים, הטבע מזדקך. הכתב מזכך, עם הזמן יהיה כן, יהיה ניסים והכל, אבל המשיח בא דווקא באופן כזה. אז אומר פה בנחמן, לדבק את עצמו אף על גב, וכשרואה אדם מתנוצצות הזאת, שאדם מרגיש את האור של הקדוש ברוך הוא, אף על גב דיו לך זה, מז לך זה, הוא לא יודע תקף נתלהב נשמתו לדבקות גדול, לדבק את עצמו באור אינסוף. הדבקות שאדם מרגיש איזה מוכין, זה הקדוש ברוך הוא נותן לו את זה.
היא כשיר התגלות אינסוף, לפי מניין התיבות שנפתחו והתנוצצו, כל אלו התיבות אומר בדבקות גדול, במסירת נפשו ובביטול כוחותיו. אנחנו זכין, כמה אורות השם נותן לו, ככה מילים, יש לו מילים שהוא שם מרגיש ממש מסירות נפש. ובשעה שנתבטא לגבי אינסוף, אזי הוא בבחינת ולא ידע איש, שאפילו הוא בעצמו לא יודע מעצמו. אנחנו לא יכולים להגיד שאנחנו ממש, ממש בדרגה הזו, יש מוכין לכל יהודי לפעמים, אבל המילים איך שהוא מתבטא, שהוא ממש לא מרגיש את עצמו בכלל, אנחנו לא יודעים שאנחנו, אנחנו לא יכולים להגיד שאנחנו בדרגה הזו, אבל אני יכול להגיד שהכרתי אנשים, הכרתי אנשים שהיו בדרגה הזו. הכרתי את האדמו"רים שלי, זכרונם לברכה, אדמו"ר מקרצ'נף, רבי משער אפרים, היו זמנים שהיו יכולים לראות עליהם שהם לא היו פה בכלל. פשוט לא היו פה. אז היו בבחינת ולא ידע איש, אפילו הוא בעצמו לא יודע מעצמו. שאפילו הוא בעצמו לא יודע מעצמו. אבל זאת הבחינה צריך להיות רצו, צריך להיות רצו ושוק, כדי שיתקיים ישותו. הצדיקים הגדולים האלה, הם צדיקים, אני אגיד, אני אצטט משהו, דיבור, מה שהרב מסאטמר אמר. שאדם לומד ספרי חסידות, שלא ירמה את עצמו שהוא נמצא שם. הוא ייכנס לדמיונות, אני... לא, לא. רק תראה איזה מושגים היה פעם. תראה איזה מושגים היה פעם. אנחנו לא... הוא מדבר הבחינות שהוא הרגיש. הצדיקים מדברים תורה לפי הבחינה שלהם. זה הבחינות של הצדיקים. הם הגיעו למצבים שלא ידעו מעצמם. אבל באמת היא... אבל זאת הבחינה צריך להיות רצוב אשר, הוא לא יכול להישאר בבחינה הזו, כי אז הוא מתבטל במציאות. נמצא כשהוא בבחינת בשוב, כשהוא הולך רוורס, אז היה צריך להראות גם לדתו, כי מתחילה בשעת ועיקות היה נתבטל הדת, כמו שכתוב ולא ידע איש, אז הוא לא ידע מעצמו כלום. אבל הוא כשהוא בבחינת בשוב, ששב לישותו, אז שב לדתו, ואז הוא נהיה מציאות. הוא כשב, אבל גם כשהוא חוזר לעצמו, והוא כבר כן איזשהו ישות, אבל לפחות הרשימו דקדושה צריך להישאר מזה שלפחות ידע שהכל זה הקדוש ברוך הוא וידע שאני כלום. משהו מעניין, אדמור מקרצ'ניק היה מצטט מהפני יהושע. הטור, אם אני מצטט את זה נכון, כי אני לא זוכר את זה, לא שמעתי את זה הרבה שנים, הטור מדבר על זה שהוא מביא ככה לשון הטור. זה לא איזה ספר חסידות, הטור מביא את זה שהצדיקים שהיו מתבוננים לפני התפילה, היו מתבוננים בגדולת הבורא, כמו שכתוב בתניה והרמב״ם והטור, כולם מדברים, מה שסיפרתי עם הרב קוק מקודם, שלפני התפילה צריך להתבונן בגדולת הבורא. ואני ראיתי את זה גם כן אצל אדמור שלי, אדמור מקרצ'ניף, זכרונו לברכה, ראיתי את זה כמה פעמים, הוא ביקש ממני כוס קפה לפני התפילה, ושאני נכנסתי עם זה, אחרי 5 דקות, ראיתי אותו, הפנים שלו מהירים כזה, הוא לא ידע שהוא פה בכלל. הוא לא ראה שאני הבאתי את הקפה, ממש הוא ישב בהתבוננות, וזה מה שהיו צדיקים. הטור מדבר על זה שהם היו בהתפשטות הגשמיות. זה מעין נבואה, מה שהרמב״ם אומר, איך שהולך נבואה, שהוא פתאום הוא לא נמצא פה בכלל. ואני הסבר... אני חושב שזה ככה, רב קוק. יכול להיות, יכול להיות, לא ראיתי אותו אף פעם, אבל יכול להיות. יכול להיות, יכול להיות. הוא 4-5 שעות כל תפילה שלו. יכול להיות, יכול להיות, יכול להיות. הוא הרבה מתבודד. אני לא יכול לדבר על אחד שלא ראיתי אותו אף פעם, ואני יודע שהוא צדיק גדול, אבל שהוא צדיק גדול אני יודע, ברוך השם. יכול להיות. יכול להיות. אני אומר תמיד על יוסף הצדיק, כולם שואלים, פרעה, הוא אומר לפרעה, כל החלום שם, כן? הוא אומר לו, ואתה ירא פרעה איש נבון וחכם. מי ביקש ממך פתרונות? אמרת, לך הביתה. אמרת שהחלום זה, הרי היינו מוכנו מזמן לקיים מצוות עשה של מפני סבא, תקום ותראה תכנן זקן וראית ולקח אני השם. יהודים מגיל 60 צריך לקום על פי קבלה, ומגיל 70 לפי הלכה. אז אנחנו, אז כתוב שם, הוא אומר לו, אמר, שבע, מה זה השבע פרות ושבע זה? אמר, בסדר, שיהיה פה 7 שני רעב ושבע שני סובה. מה הוא נותן פה פתרונות? מי ביקש ממך פתרונות? זה חוצפה. אני ביקשתי ממך פתרונות? ואתה ירא פרעה, איש נבון וחכם, אתה חולה. כולם שואלים על זה. ופרעה אחרי זה, במקום להגיד לחוצפן, אני לא ביקשתי ממך עצות,
אומר לו, אחרי יודיע לקים אותך את כל זאת, אין אבון וחכם כמוך, אם אתה מדבר על מישהו, אתה זה מישהו, אין מישהו אחר. הוא אמר, פטרונים להשם. אוקיי. מה הוא התפעל? אני אגיד לך מה, מה שאני חושב. אני חושב, אין לי ספק בזה. יוסף היה נביא, אמר בלעדיי, היו שמים לו דברים בפה, זה לא סוג נבואה שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו, זה סוג נבואה של זה הדבר ששכינה מדברת מתוך גרונו. היה מתפתה להשם, והשם שם לו דברים בפה. יוסף הצדיק פשוט אומר בלעדיי, זה לא אני, אלוקים יענה שלום פרעה. כשהוא התחיל לדבר, הוא נכנס לדביקות, וזה לא הוא בכלל. אין לי ספק בזה, כמו שראו תלמידי הבעל שם טוב, שהיו אומרים דברי תורה, הם לא היו פה. זה היה בערך איך שהרמב"ם מציג דרגת הנבואה. ואין לי ספק שככה זה היה אצל יוסף הצדיק, ועת הירא פרעה ראה שלא הוא אומר את זה. הוא ראה לפי כל הפוזה, איך שהרמב"ם מציג, וככה היה הבעל שם טוב עליית נשמה, שזה לא הוא בכלל. הוא הבין שזה לא הוא, זה היה נבואה, ואמר את כל הנבואה עד הסוף, ואת הירא פרעה והכל, ופרעה הוא לא היה טיפש, הוא היה חכם להרע, אבל הוא הבין טוב, הוא היה לו שכל, הוא הבין שזה נבואה, הוא לא ראה דבר כזה בחיים, ולכן הוא התפעל. אז מה שאני רוצה להגיד פה, כתוב, אז אני אסיים בדבר הזה, ונמשיך שבוע הבא ביום רביעי. כל המשך עוד אין מיליאן פה. אוקיי, אז אני ממשיך בדבר הזה, אז הטור שם מדבר על התפשטות הגשמיות, שהצדיקים מתבוננים, החסידים הראשונים, ככה שעה אחת לפני התפילה והכל, ועושים התבודדות במחשבה וזה, ויושבים ומגיעים להתפשטות הגשמיות. אז הפני ישוע שואל, אין לנו השגה בזה, אבל ככה שואל הפני ישוע, שמעת איזה מדמור של זכרונו לברכה, אומר, אם הוא בהתפשטות הגשמיות, ממש מה שרב אנחנו מדבר פה, הפני ישוע אומר את זה. אומר, אז הוא בטא לגמרי, איך הוא יכול להוציא מילים מהפה? הוא לא נמצא פה. זה כבר הנשמה, הוא כל לא יכול לדבר. אלא מאי, זה הצדיקים מדברים לפי הבחינה שהם מרגישים. אלא מאי אומר הפני ישוע, לא, זה רק לפני התפילה, ואחרי זה הוא יורד קצת, ואז הוא יכול לדבר. זה מה שרב אנחנו אומר פה. כי מתי שהוא בטל, הוא לא יכול לדבר אפילו. הוא לא פה בכלל. זה רק הנשמה, זה הגוף לא עובד בכלל. אז זה מה שרבי נחמן אומר פה, נמצא כשהיא בבחינת והשוב, מתי שהיא יורד קצת, אז נכון, אז הוא כבר משהו ישות, אבל שישאר הרשימה דקדושה מזה, שיבין שהכל זה הקדוש ברוך הוא. אז היה צריך להראות גם לדתו, כי מתחילה בשעת דביקות, היה נתבטא לדעת, כמו שכתוב ולא ידע איש, הוא לא ידע מעצמו, וכשהוא בבחינת והשוב ששב לישותו, אז שב לדתו והוא כבר מציאות לעצמו. אבל הוא כששב לדתו, אז היה יודע אחדות האינסוף וטוב, אבל זה שישאר לפחות, שירגיש את הקדוש ברוך הוא. וזה אין חילוק מה שהזכרנו בין השם ללוקים, שידע שהוויה הוא אלוקים, שגם מתי שזה לוקים, שזה נקרא טבע, אבל הכל זה הוויה. כי באים וזה, מה שאנחנו צריכים להתקדם בחודש אדר, שאנחנו קוראים את המגילה, צריך להבין, זה המגילה, מה שהמגילה צריך להכניס בבן אדם. זה לא סתם לקרוא מגילה ואיזה צחוקים שמה. המגילה זה השיא של הקדושה שיש, וזה צריך להתכונן מעכשיו. הצדיקים במגילה, אני ראיתי צדיקים במגילה, לא היו בעולם הזה בכלל. המגילה זה הדבר הכי גבוה שיש. זה הרי במסעתמר היה אחרי השואה, הוא קרא את המגילה בצעקות, בבחיות, והוא לא היה פה בכלל. אחרי המגילה אמר, היה שווה הכל בשביל פעם אחת לקרוא מגילה. אז הוא אומר פה, הוא כששב לדתו, אז יודע, וזאי אין חילוק בין השם ללוקים במידת הדין למידת הרחמים. כי הוא כבר לא מעניין אותו אם זה מידת הדין רחמים, מה שהשם רוצה שיעשה הוא כל כך כלות הנפש לשם. כי באין סוף אין שהיה חס ושלום שינוי רצון. כי השינויים, זה, כי אין באמת שינויים אצל הקדוש ברוך הוא. כי השינויים אינו אלא בשינוי התמונות. אבל על ידי הדביקות של אדם באין סוף, ששם אין שינוי רצון, כי שם רצון פשוט, הקדוש ברוך הוא כל הזמן רוצה אותו דבר, רק שיהיה טוב לעם ישראל, ואחר כך נשאר ברשימו מאחדות הזאת. אז בשעת מעשה הוא מגיע למצב שהשם יעשה מה שבא לו, לא מעניין אותי בכלל. אחרי זה שהוא נופל קצת, כי כל בן אדם נופל, אבל צריך שישאר בו רשימו דקדושה מאחדות הזאת, ואחר כך נעשה בבחינת בשוב, אזי הרשימו מראה לדעת שידע שכולו טוב וכולו אחד. אפילו שכבר הוא מציאות לעצמו, אבל לפחות שידע שהכל זה הקדוש ברוך הוא, וכל מדע ודרחמנה לטב עביד.
וזהו שאמר משה לדורו, אתה הראת לדעת, אתם דור דייר, ראיתם את זה כבר, כי הווי ההוא אלוקים. גם מתי שזה נראה אלוקים מידת הדין, הכל זה הווי המידת הרחמים. כי משה רבנו, הוא המשיך את זה, כי הוא היה בחינת עין, ודבוק בהשם לגמרי, ענב מאוד. אז הוא, והוא המשיך את זה לעם ישראל שיראו את זה. כי משה הוא בחינת עין, ודורו הדבוקים אליו אומרים, מה זה לגבי, משה רבנו אומר, ואת ישראל, מה השם שואל ממך כבר? כי אם נעירת השם אלוקיך. שואלת הגמרא, את יירה מילתא, זה מילתא זוטרתאי? יירה זה דבר קטן? כן, לגבי משה זה דבר קטן. אבל אתה מדבר עם עם ישראל. כן, לגבי משה, מי שמסתובב עם משה, אז זה גם כן דבר קטן. כי משה הוא בחינת עין, ודורו דבוקים אליו, ראוי להם לדעת, אני להעיר לדעת, בחינת אין סוף, בחינת רב ודרב, בחינת השם ילקים. כשמסתובבים עם הצדיק, השבוע הזה היורצת של משה רבנו, יש הערה של משה רבנו, שאנחנו מתחילים קצת ללמוד את הנקודה הזו, שהבעיה הוא אלוקים. גם מתי שנראה אלוקים מידת הדין, הכל זה הבעיה. שיעזור שנזכה לכל הישועות. אמן, אמן, אמן.